שלום, שמי שייקה ואני חולה סכרת. ניסיתי כל מיני טיפולים בשביל שהפצעים ברגליים יעברו, וזה לא עזר. עד שנכנסתי לפייסבוק וראיתי את הליקורץ' פטנט, אמרתי לעצמי, בוא ננסה, אין מה להפסיד. הזמנתי את הערכות האלו של ליקורץ' פטנט, ובמשך חודשיים של לקיחת הכדורים, איזה פלא. הפצעים עברו, הרגל נהייתה יותר יפה, וזה פשוט נהדר. אני מרגיש מצוין יותר, לא עייף, לא מצוברח, פשוט מאוד זה עזר. הכאבים פחתו, פצעים נסגרו, ואני מאוד מודה לחברה הזאת שהצליחו ליצור את הפטנט הזה שנקרא ליקורץ'. תודה רבה לכם. אני אמשיך להפיץ את זה לאנשים, ואני פשוט מאוד אגיד להם, כל מי שחולה ויש לו בעיות, נא לקחת את הכדורים האלו, הם עוזרים, זה אמיתי וזה נכון. תודה רבה לכם.